מה אתה עושה היום בסילבסטר? האמת שיש לי דייט עם כמה בנות. אני פוגשת ליגל בבלוק, אחרי זה שירז ואורית השווה באות אליי. קצת מזמוזים ועוד מסיבות. אתה? אז אתה בא אליי? כן. אני אצלך. אתה אצלי. לא אמרת שאתה גר בארמון אבל? לא. ברוך הבא לבית שלי. מפוחית? Don't mind if I do. לא זכרתי שזה כל כך כואב! הלו אמא? כן, זה אני. אני לא חוזר הביתה. כן, אני גר לבד עכשיו. הלו אמא? כן, זה אני. תדליקי לי את הבוילר. אני אחזור מזיע מאוד. לא משנה למה. שני אחים מבלים ביחד, מנגנים ואוכלים עוגה. שמעת שבכיכר רבין יש בחור בתוך גוש קרח 65 שעות? זה אולי הדבר הכי לא מעניין שאמרת לי אי פעם. רואי, אפשר כבר להדליק את הטלוויזיה? אפשר? רואי, משעמם לי, יש לך חיות מחמד? רק עוגח. עוגח או עוגחית? עוגחית. איך קוראים לה? עובדה. איזה חמודה. תוריד אותה, תחזיר אותה. רואי, לא, לא! טוב, אני צריך לזוז, אתה מסדר פה? מה? אבל זה הבית שלך. בסדר, אבל גם אתה עשית בלגן, לפחות 50%. בסדר, אבל אני אורח. נכון, אבל אתה צריך להראות לי שאתה מעריך את האירוח שלי. אתה יודע, אין לי בעיה לנקות, אבל זה לא נהוג שאורח צריך לנקות. ניב, תשמע, אני באמת חושב שהמינימום שאתה יכול לעשות זה לנקות את הדירה. אני לא מבין אותך, היה כל כך כיף עד עכשיו. אני ממש לא מכיר את הצד הזה בך, רועי. ואת הצד הזה? לא רואי, זה מפה לפה, אל תשתה! Watch me. רועי, אני כאן בשבילך. רועי, אנחנו ננצח את המחלה הארורה הזאת שנהייתה לך מזה ששתית מפה לפה. אנחנו נתבע את נביאות ואנחנו ננצח. אתה עוד תראה, אתה תשיג את המדליה הזאת שחלמת עליה, רועי. אני כאן בשבילך. ניב, תודה רבה. העוז והנחישות שלך החדירו בי את כל הכוחות בשביל להבריא. אני מרגיש בהרבה יותר טוב. תודה. לא, רועי, אנחנו נכתוב לך שיר ואנחנו ננצח את המחלה. רועי, אתה תבריא, אתה תהיה שמח שוב, כן, איזה יופי! אבל אני מרגיש בהרבה יותר טוב עכשיו. באמת, אני חושב... מה אתה עושה? אני מרגיש בהרבה... ביי. ניב! צ'לסי ברצלונה? זין, אני מפספס צ'לסי. אני הולך עכשיו יהיה גול. איזה גול, זה שחקן מפגר זה. וואלה, אתה שחקן מפגר, יש לך תסמול אמרתי, מפגר. יאללה, מי שלא קופץ אדום, תאמין לי, איזה בן זונה, איזה בן זונה.